איך עושים? ככה? הרגע האוסקרי. זה הרגע שכל אחד מייחל לו בחיים. הרגע שמקבלים הכרה, להפלה לפסגה, להישג, על הדרך הקשה, על ההתמדה, על ההקשות. אתם חושבים שמגיע לכם פרס? גם אני חושב שמגיע לי פרס. כל אחד חושב שמגיע לו פרס. אבל אם יש משהו שהאוסקר מלמד אותנו, שנייה, אני צריך להמשיך. יש משהו שהאוסקר מלמד אותנו, זה שיש רק פסלון אחד, וכולנו רוצים את הפרס. אז כולנו כאילו נתקעים מנאום האוסקר שלנו בלב, ולא מוצאים אותו החוצה. אני רוצה להוציא את שלי סוגי גם מסביב. And the Oscar goes to... העניין הישראלי המוגזם בטקס האוסקר הוא אבסורדי, אפילו פתטי. אפשר לחשוב שמתקבלות שם החלטות הרות גורל. I'd like to thank security for letting me into the building. מדובר בעצם בקהילה של כמה מאות אנשים, מאוד עשירים, מאוד מפורסמים ומאוד יפים, לבושים בבגדים יקרים באורח שערורייתי ממש, שמתכנסים פעם בשנה לחגיגה פרטית, שבה הם מחלקים לעצמם פרסים, בדרך כלל לא בצדק, ואומרים לעצמם תודה. למי בכלל אכפת מהם? אני חבר בחברת עצמי, רואה תמונות בין אירוחים. מחלת הנפש המוזרה הזאת שהיא קדחת האוסקר? לא רואה, אני מתכוון הלילה לישון מהנערה. חוץ מגיא פינס, יש מישהו שרואה את זה? ברור. באמת? מי האנשים האלה? אני וכל החברות שלי. אני חושב שכן יהודה. מה אתה אומר? זה כמו אירוויזיון, מי עוד רואה את הדבר הזה? אני רוצה להציע לך, וגם ליהודה, שנראה לי קצת נרגן היום, היררכיה אחרת של הסתכלות עליו. ממש אתה נרגן, אתה נרגן. אוקיי. היררכיה אחרת. הרי היום העולם הבידורי קיים לנו, קיים עבורנו בעיקר דרך האינספור התקפות פפרצי, יחצנות, שטיח אדום, מפתח קיוסק, הנה היא פה, הנה היא פה, הנה היא פה. בעולם הזה האוסקר הוא החתונה המלכותית של המלך והמלכה, זאת אומרת, הוא האירוע האריסטוקרטי של ההוויה הזאת. ולכן, כאילו, מה שהיה פעם, יש את היצירה והפרסים זה לא חשוב, עכשיו זה להפך בעולם של היום. עכשיו זה כאילו השיא, זאת אומרת, יש הצדקה לראות אותם מה הם לובשים. כל הסיפור הזה הוא אמיתי, לא קורה על פרש, כי אחרי זה יש טקס ושעתה. אבל תגיד לי, אבל יש איזו חשיבות אמיתית בעולם האופנה? זאת אומרת, מה שהם לובשים זה באמת אירוע אופנה, או שזה רק רכילותי? לא, בעולם האופנה יש לזה חשיבות אמיתית. יש לזה חשיבות. בעולם האופנה האופנה מקולקלת. כן, אנשים שכאילו לא מבינים באופנה. כן, זאת אופנה טובה. כן, זאת אופנה... זאת אופנת אוסקרים כזאת. זה משהו אחר, זה שני דברים נפרדים. זה שילוב של אופנה וספורט, זה אופנה בשידור חי, כי אני חייב להיות הראשון שרואה את זה ברגע שזה קורה. זה לא רק אופנה, זה תעשיית הניתוחים הפלסטיים, ותעשיית התכשיטים, ותעשיית היחצניות. זה אירוע יחצני כביר. אגב, אתה חייב לשמור אבל על הלוק הזה. רוגל. אני שומע. מה שזה כמו אותך? מאיפה החליפה? מה? לא, אני אוהב אותה. אז אני חושב ש... אני חושב של יוגו בוס. קאר לאגרפל. אני חושב שמה שמעניין זה שהפרס הוא לא מנומק. כן, זאת אומרת, הפרס הוא... זה מאוד אמריקאי, וזה שנורא מדגיש שהחיים לא הוגנים. זאת אומרת, זה מין פרס כזה לא מנומק. אין איזה חבר שופטים שנותן את נימוקי הפרס. זה הכל נורא נורא מקרי, הכל נורא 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 הוגן. פרס כשלעצמו זה אמריקאי, ותחרות זה אמריקאי. כאילו, כל העסק וההפקה היא אמריקאית. אבל מישהו הולך לזכות הסרט בריטי. נכון. אבל מה באמת, כל מה שאנחנו אומרים, שבעצם מה שמעניין פה זה רק המסביב, אותך זה רק המסביב. מה זה אומר לסרטים? שהסרטים נהיים פחות פחות טובים. לפעמים, אני לפני שנתיים נדמה לי, זה היה אחים כהן נגד פיטי אנדרסון, והם היו שני סרטים, אז... טוב, זה לא כמו צ'לסי נגד ברצלונה, כן? אתה אומר את זה כאילו שזה משהו... לא, אבל אתה נכנס לאיזה קטע של תחרות, כי זה הדבר היחיד שמניע אותי. אבל השנה, אני באופן, לטעמי האישי, אני מאוד השתעממתי מהסרטים, למעט סרט אחד, הסרט היווני, בקטגוריית הסרט הזר, סרט כל כך קיצוני, שאין סיכוי שהיינו רואים אותו במועמדות ל... סרט עצמו. טוב, אני חושב שאם הגענו לסרט שרק אתה ראית, כן. ולזה הידרדרנו.